בהקשר אליה נחקר גם יושב ראש הקואליציה דוד ביטן, והבוקר הותר לפרסום כי גם אשתו של יושב ראש הקואליציה, חבר הכנסת דוד ביטן, נחקרה בנושא הפרשה. ביטן הודיע כי הוא מתכוון להמשיך בתפקידו, למרות שהיו לא מעט שמועות, אבל גורמים המקורבים אליו ממשיכים לבקר את תזמון החקירה ואת ההדלפות מצד המשטרה. ונגיד שלום לסגן ניצב בדימוס בועז גוטמן, לשעבר ראש מפלג חקירות ביחידה הארצית לחקירות הונאה. שלום לך. שלום. היי. אז כשאתה שמעת על עיתוי החקירה ומנגד על כמות הראיות והנחקרים והמידע שיש למשטרה, האם במקרה הכל הבשיל ליום אחד? העיתוי היה מכוון ותכנון מכוון לחקיקה הזאת של אדון ביטן, שאני לא יודע אם הוא תלית שכולה תכלת. יש להניח שלא. אבל מדובר בעבירות מלפני 8 או 9 שנים? שנים וחודשים ושבועות. המקומונים ראשון מרוחים עליו. וזה היה סוג גלוי, נכון? במה שקרוי בעברית של הרחוב ג'יפה. עכשיו, הבן אדם הזה פועל בצורה חזקה מאוד לסכל את אחד מהכלים של המשטרה, וזה כלי התעמולה. כלי התעמולה, כשאני מדבר על כלי התעמולה, זה על מה שאנחנו קוראים חוק ההמלצות. המשטרה המליצה להעמיד לדין את קהלני, המליצה להעמיד את רפול, המליצה להעמיד את נאמן, את ליברמן, את שטרית, מרחה אותם בזפת ונוצות ברחבי הרחובות. אדם רגיל, ממוצע, שמורחים אותו ומתאבד, כמו אברהם אופר, כמו יעקב לוינסון, גם מהשמאל היא מרחה. התיקים נסגרו בעניינים שאתה מזכיר עכשיו. זכאים מכל אשמה, לא מחמת הסופו על ראיות. לא שמעת אותי, אז אני אומרת, הם גם הורחקו מהעיר וגם אכלו את הדגים. כן, נכון. עכשיו, ויש גם בשמאל שאכלו אותה, חבר הכנסת דיניץ, שזוכה מכל אשמה בעליון, בהיותו בכובע של יושב ראש הסוכנות, וחבר כנסת נוסף שהצבע שלו הוא כהה שמו ישראל קיסר, מזכיר ההסתדרות הכללית. אז בועז גוטמן, אתה משמיע כאן עמדה שלא נורא... בדיוק, אתה משמיע כאן עמדה שלא מייצגת את רוב האנשים שפורשים מהמשטרה, שמגנים על הזכות של המשטרה להעמיד תשתית ראייתית, להמליץ האם יש. הרי אתה לא מצפה שבבית המשפט תמיד תהיינה הרשעות. יש גם זיכויים. גברת, חלק, אנחנו ניקח למשל את האדון יעקב נאמן. יש פרקליטה שהתנפחה על זה בתקשורת, ששמה בישראל רות דוד. את זה לא מזכירים. ולכל הכישלונות האלה של התביעה והפרקליטות, כשלפני כן הייתה תזמור את המשטרה יום ולילה, יום ולילה בכל העיתונים, אין אבא, אין אמא, והכישלון הוא יתום. עכשיו, אתה בתור איש משטרה לשעבר, המשטרה תמיד טוענת שהדלפות, אפילו מחומרי החקירה, הם כלי חקירתי מובהק. זה קשקוש בלבוש, כי האדון ברוך לשם הדליף שיש 6 עדי מדינה נגד אבוחצירא, זה הוברר כשקר מפגיעה, והוא פוטר. ובעקבותיו גם זה שהביאו אותו. אבל לפעמים זה משרת החקירה, כי כשאתה טוען, כשמיקי גנור מנהל עם המשטרה מסע ומתן על כך שהוא הופך להיות עד מדינה, ואומרים שייתכן שיהיה עוד עד מדינה, ואז הוא סוגר מהר את העסקה שלו, כי הוא אומר שאני אסגור קודם, יש איזה מרות. אני מבדיל בין הדלפה לצורכי חקירה שהיא באישור פרקליטת המחוז, לבין הדלפות של קצינים... אומר פרקליטת מחוז, אתה יודע מה אתה אומר. בסדר. אני הייתי מתמחה שפרקליטת מחוז ישרה ששמה מירם רוזנטל, שחתומה על כתב האישום של יגאל עמיר. אבל היות ואני במבי בפנים, אני מכיר גם את הקצינים המצטלמים. אנחנו מכירים משטרה שאין אותה בעולם המערבי, אין אותה. אנחנו יוצאים מן הכלל. אנחנו לא אור לגויים, אלא... במקרה האמריקאי אין המלצה משטרה, כן? בארצות הברית. אין דבר כזה. אני גם שימשתי מרצה בארצות הברית, ודיברתי לפני מאות סוכני FBI. אין דבר כזה שהאג'נט אין צ'ארג' של ניו יורק, מפקד של עיר קטנה בשם ניו יורק, שיש בה רק 12 מיליון תושבים, שהוא גוד מורנינג אמריקה, אנחנו ממליצים להעמיד לדין את חבר הקונגרס. אין דבר כזה בכלל. מצד שני, יש שידור ציבורי, אומרים, התובע אומר בדיוק במה הוא מואשם. רק שנייה, תני לי לסיים. לבד, רגע, תני לי לסיים. מי שמודיע ועושה קונפרנס ניוז, זה הפרקליט, הדיסטריקט אטורני, פרקליט המחוז, הוא מודיע, התובע הכללי, או התובע הכללי. או התובע של המחוז, או התובע הכללי,
הוא מודיע שמגישים כתב אישום, וכשהוא מפרסם את כתב האישום, למטה כתוב באנגלית, אדם הוכף מפשע כל עוד לא הוכחה אשמתו. כאן במדינת ישראל וכאן, זה אחרת. וכאן הורגים ומחסלים נכון. אנשים. עכשיו חוק ההמלצות, אני הסברתי לתחקרנית שלך, שאנשים כל היום חושבים, זה אישי ציבור, זה הליכוד המושחתים, ומקודם זה כל הפוליטיקה המושחתים, זה לא הם. זה בעל המינימרקט בגבעת אולגה ובדימונה. עורך דין גוטמן. הקצין לא קיבל הנחה, הוא עוצר אותו, כי השכן אמר שהוא ליטף ילדה, אין ילדה, אין ליטופים, ולך תוכיח שאחותך לא זונה. נכון, סכימה איך לגמרי. והוא מורח אותו בזפת ונוצות, זה שזה לא אף גם בידיעות, גם במעריב וערוץ אחד, במקומון שלו הוא לא יכול להרים את הראש במשך 10 שנים. לא מפורסם, אם הוא מפורסם, אז יהיה בכל... ועד שסוגרים לו את זה, באין אשמה, הוא לא קוראים לו בועז גוטמן שיודע איך להילחם בהם. אם הוא לא התאבד בדרך. בועז גוטמן, הרי ברור מתוך החקירות שפורסמו היום לגבי אשתו של דוד ביטן, שהדברים יצאו מתוך חדר החקירות. אתה מעריך שאותם חוקרים שישבו מולה וחקרו אותה, הם אלה שהוציאו את הדברים החוצה? אני לא יודע. אני נשאל הרבה פעמים, האם עיתונאים מסתובבים בתוך חדרי החקירות? אמרתי כן, ואני אקוב בשמות וגם פה. והם לא מערערים על מה שאני אומר. ללא ספק יש הדלפה. יש הדלפה. בתוך המסדרונות של... גברת, מרגלית הנכבדה, אני נשאלתי ועניתי, אני עונה עם שמות, לא בערפל. אני הייתי 21 שנים ביחידה הארצית חקירות הונאה, ובתפקיד האחרון שלי ראש מפלג חקירות. עורך דין, שני תארים, מרצה בישראל וארצות הברית. מול העיניים שלי נכנסה מיכל גרייבסקי מידיעות אחרונות, והסתגרה באור היום, לא בלילה. בזמן שיש נחקרים עם תת ניצב עורך דין מירי גולן. כאשר דוברת המשטרה, כעבר דור... לא עיתונאית הרבה שנים. אנחנו, אבל זה... לא ניכנס לשמות, כן, הם לא יכולים להעיד. 17 שנה. גם מירי כבר לא שמה. כן, מה, אנחנו הולכים למאה הקודמת? לא, אבל אתה... אבל אני רוצה לשאול אותך, למול זה... העיתונאית נחמה דואק, 12 לספטמבר 2012, לא במאה הקודמת לפני 17 שנה, מה שאומרת מרב לפידות, מול העיניים שלי נכנסה מלווה בשני קצינים בכירים במשטרת מחוז תל אביב. סגן ניצב מאיר כהן, שאתגרו אותי, שיכחישו את זה. רב פקד ירון בן צבי, היו שם נחקרים שלא הוגש נגדם כתב אישום, אני לא אגיד את שמותיהם. אבל גם אם הוגש, מה הם עושים שם? מכניסים לצורכי תעמולה. גברת מרגלית. צנעני, הם מכניסים לצורכי תעמולה. אבל בסוף אתה איש אכיפת החוק, סליחה. אבל צריך לשים, אתה איש אכיפת החוק, ואתה כאן עושה כל הזמן בהחלט בזכויות הנחקר, וזה בסדר גמור. אבל למול זה, כשאתה רואה את רשימת האישומים, הדברים שקרו, כסף שמגיע לחשבון של אדם שהוא עובד ציבור, אתה לא מוטרד מזה. משפחת פשע. אבל מאיפה אתה יודעת? אבל עדיין, כולם אירועים ללא פיקוח. אתה לא מוטרד מזה, מזה אתה מוטרד? מה המשטרה אמרה לאייל גולן? שהתיק שלו נסגר מחוסר אשמה? את יודעת מה המשטרה הדביקה לו? אני שמעתי את ההקלטות בעניינו. את לא צריכה את המשטרה. אוקיי, אז זה לא... וכל השמות שאמרתי פה, אני אתן לך דוגמה, עוד דוגמות רק אמיתיות. שמות אמיתיים. אז כל אלה, מצעד האנשים שמגיעים ל-433, זה מצעד צדיקים? זה מה שאתה בעצם אומר? גברת, אנחנו לא שופטים בבית משפט שדה. נכון. זה דבר אחד. דבר שני, אנחנו במדינה דמוקרטית. אנחנו יכולים לזכות, אנחנו יודעים מה קרה שם. גימל, אני רוצה להגיד לך שפרופסורים, לא ליכודניקים, לא צ'חשכים קופים שירדו מהעצים, ארסים וטיפוסים כאלה. לא, אל תגיד את זה, אל תגיד את זה. את הציטוטים שאני שומע בשמאל, אני לא שמאל ולא ימין. אני מדבר בגובה העיניים. פרופסור קרמניצר, השם הפולני, אמר אין ידיים ורגליים להמלצות. פרופסור רובינשטיין, אמנון רובינשטיין, אמר אין ידיים ורגליים להמלצות. פרופסור פרידמן, הם כולם אוכלים גפילטע פיש. כן, בוא, אז תודה רבה. אמרו אין ידיים ורגליים להמלצות. וואו. דוד אחר. כן. תודה רבה. תודה רבה. אני לא אומר על השופט גבריאל בך, ועל השופט יקים רובינשטיין, שגם אמרו אין לזה ידיים ורגליים. אין לזה ידיים ורגליים מעולם המערב. אנחנו רוצות להפסקת פרסומות קצרה, ושנשוב האם בכנסת מתכוונים להיאבק.